איפה זה כתוב על תחרות הזיכרון? ברבי נחמן, בסיפור על הקבצנים, על הקבצן הראשון, שהוא היה קבצן עיוור, הוא אמר שהיו אנשים עשו תחרות זיכרון, וכל אחד אמר, אני זוכר מה שקרה לי בגיל 10, אני זוכר מה שקרה לי בגיל 3, אני זוכר. רבי נחמן היה הכי שחצן, לפחות אמר, אבל אני זוכר מה שהייתי לפני שהייתי. אז אמרו לו, מה אתה זוכר? אמר, אני זוכר את מה שהייתי לפני שהייתי. אמרו לו, מה אתה זוכר? אמר, אני זוכר כלום. אתה מבין? כי מה היית לפני שהיית? אם לא היית, לא היית כלום. אז אמר, אני זוכר את הכלום. מה זאת אומרת אני זוכר את הכלום? הכוונה היא שאני חוויתי או חווה את איך אני מכלום נוצר. אבל אני אחדד לכם את זה עוד יותר. אם לראות את בריאת העולם זה פלא, תאר לעצמך שאתה חווה על עצמך את בריאת העולם, שזה לא שם נוצר כיסא מכלום, זה אתה חווה איך אתה עצמך נוצר בכלום. זאת אומרת, אתה חושב גם היוצר וגם הנוצר וגם הכלום. זאת אומרת, חוויה של אישה שילדה, לא? זה הרבה יותר, זה פי אין סוף מזה. אם אני דומה, זה כאילו, כמו שאני... אתה יודע שזה הרבה יותר. מאוד פשוט. כי כל החוויות הן תמיד ביטוי של החוויה הראשונה. כי בריאת העולם היא חוויה יותר גדולה מלידה, נכון? בריאת כל העולם נברא. לידה זה רק ביטוי, זה תהליך. זה אירוע בתוך אין סוף אירועים. אבל אם אתה חווה שאתה אלוהים שבורא את העולם, אתה כאלוהים לוקח את עצמך, מחלק את עצמך לאין סוף חלקים ושם את עצמך פה. לא, אני קמתי לקטע הזה שזאת אומרת, כמו שהאימא מתפעלת כל פעם הילד מחדש. זה מה שאתה מתפעל. בקטע הזה? כן, זה מה שאתה... יותר מזה. לא, אבל זה הכוונה... אתה התגברת לסתובן שאני כלום, אם אני בחוויה... לא, אני אגיד לך יותר מזה. זה כמו שהילד בפעם הראשונה מתפעל מצליל. הפעם הראשונה מתפעל מצעצוע. נכון. משהו, אבל זה אפילו יותר מזה. כי זה ברור, זה דוגמית. זה דוגמית, כן, אבל מצד שני, יש גם את החלק ההפוך, יש את הקונטרסט. כי אם אתה תבין איך העולם נוצר, ואתה תהיה בתודעה של אלוהים, שום דבר לא ילהיב אותך, אפילו לא בריאת העולם, כי זה קטן עליך. למה אנשים מתלהבים בריאת העולם? אומרים, מה, איך הוא ברא את העולם? תראה כמה מורכב זה. מה זה שמי איזה ברא את זה שברא פי אלפיים? כן, כן, אבל אצל אלוהים, הוא אומר, מה זה לברוא את העולם? אני רוצה וזה קורה. אפילו לא קורה, אפילו זה קורה בלי שאני רוצה, אפילו זה קורה מעצמו. אז הוא לא מתלהב מזה בכלל, מבחינתו גם כל העולם תברא אותו, זה לא מרגש אותו יותר. זאת אומרת, כשאתה חכם כמו אלוהים, אז מצד אחד, אפילו אם יברו לך את העולם מול העיניים, זה לא מרגש אותך. אתה אומר, עזב, זה דבר קטן, זה לא מרגש. אני אלוהים, זה לא מרגש אותי. הבנתם? אבל מצד שני, כשאתה אלוהים, אז אתה גם יכול להתרגש. כן, לא, אז אתה, כן, אתה אומר, רגע, זה אני עכשיו יוצר את זה. זה פשוט נראה לי משהו. אם אני אלוהים, נכון? כן. אני, הנחה שלך, אני אלוהים. ואני מרגיש שאין כלום, כאילו, אני... דף חלק, מה שנקרא. כשאתה באלוהים, אתה לא יכול להרגיש שאין כלום. אני מנסה להגדיר הגדרות, אני לא יודע איך להתחיל לדבר על זה, בשביל מה אני אדבר אם אני... לא, אני רק מסביר. לא, אני מבין את זה, ואני מנסה לתפוס איזה שהיא יוצא מילים כדי להסביר. תגיד, לפני שאתה אומר, תגיד, אני למען הדימוי, אני אגיד מילים. למען הדימוי, אני גם מתחיל להשתמש במילים, אל תבין את המילים כתור מילים, תבין את הקונטקסט. למה אני אמיתי באופן חלקי? תמתין. ואז אני מרגיש כאילו שיש בי חלק, כאילו, המהות שלי זה כלום. המהות שלי כמו המהות של אלוהים. כלום. ואז זאת אומרת שאני רואה אותך, זה כאילו אני אומר שאני אלוהים, זה כאילו אני יצרתי אותך. כאילו עכשיו אני רואה אותך, כאילו אני רואה את זה. יצרתי או יוצר? יוצר. עכשיו אני רואה אותך, כאילו אני רואה את זה, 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 אני גם נותן לזה משמעות, אני נותן לזה לבושים, ואני חושב... ואתה גם מחליט שאתה תהיה אחד מהם? למה? כן, בסדר. אבל אני כאילו נסה קודם כל כאילו מה נקרא להאחז ברעיון שאני... שנרקנו בחוץ. הוא לא מחליט להיות אחד מאיתנו. לא, לא. לא, כאילו המהות שלי היא כלום. ואני רואה דברים. אם המהות שלי היא כלום, הרי בסופו של דבר אני מגיע לכלום. אני מגיע שאני אלוהים ואני המהות של אלוהים, שאני כלום, שאני טיפה באוקיינוס. בסדר? הוא גדול, אני קטן, מה זה משנה? ואז זאת אומרת, אם אני אלוהים, אז אני יוצר אותך. אני יוצר, אז עכשיו אתה חדש. ועכשיו זה, ועכשיו זה זה, ועכשיו זה זה, ועכשיו זה זה, ועכשיו זה זה. ואני גם יוצר את הפגיעה שלי, כאילו, כי אני יכול להחליט שאני לא נפגע. ולמה שאתה תהיה משמעותי? אולי אתה לא... מי זה אני יכול להחליט? מי זה אני יכול להחליט? זה אתה כאלוהים יכול להחליט שאתה לא תיפוזר. נכון.
אז כל העניין הוא, שנייה, זה שאני לוקח את החקי, כאילו את האחרות עליי, אני כבר הופך להיות אלוהים. נכון. עכשיו למה? עכשיו תראו, נגיד שבן אדם בא ומשתחצן עליך. תראו, בן אדם בא ומשתחצן עליך, מה זה גורם לכך שמישהו משתחצן עליך? מתרכזו רגע. נגיד שמישהו משתחצן עליך, מה זה גורם לך? זה גורם לך להרגיש קטן. וככל שהוא מגדיל את עצמו יותר, זה גורם לך להרגיש עוד יותר קטן. עכשיו הוא נגיד, מנסה להשתחצן עליי, הוא לא רק מספר לי שהוא גדול, הוא מספר לי שהוא אלוהים, שהוא אומר לי שהוא עכשיו מחליט שאני אשב פה על הכיסא. אבל למה לי זה לא מפריע? כי אני יודע שגם אני אלוהים. ואני עכשיו גורם לו להגיד לי את זה. נו, יפה. בגלל זה אני שאלתי לפני זה, כמה אתה מגיש? לא, אני מסביר לך, לא, אתה מפספס בסיפור. אנחנו לא מסכים את זה. רגע, שנייה. תקשיב. יש, זה עובד ככה. בוא נתחיל קודם כל מהשכל הפשוט. יש, כמה אנשים חולמים את החלום הזה? אחד. לא, כמה... זה שנרדם. בחוץ לחלום. לא כמה אנשים בתוך החלום. כן, לא כמה אנשים בתוך החלום. אחד חולם את זה, אוקיי. יפה, אבל כשאתה אומר אני, אם אתה היית משוכנע שאתה בתוך חלום, כשהיית אומר אני, למה זה מתכוון? לא שחולם את החלום או לזה שבתוך החלום? שחולם את החלום. נכון, אבל אם כשאתה אומר אני ואתה מתכוון לזה שחולם, וכשהוא אומר אני מתכוון לזה שחולם, למי אתם מתכוונים? אותו אחד. אז כמה אלוהים יש? אחד, הבנת? עכשיו רגע, שנייה, רגע. אז קודם כל תסביר. אז תסביר. טוב, זאת אומרת, אם אני זה שחולם, ואני פה זה שם, כאילו, אם אני, איך אמרת את זה? החולם. יש את זה שחולם, כמה חולמים יש? יש חולם אחד, ואני בחלום, ואת יצאת בחלום, ואני חושב שאני יצאת איתך פה, ואת הפוך, כאילו, חושבת שאת יצאת אותי פה, אבל סך הכל יש אחד, לא משנה מי חושב על מי. לא, אני אסביר את זה עוד פעם, ואחר כך אני אסביר את זה הפוך, כדי שלא סבך את זה עוד יותר. זה עובד ככה. אם כשאתה אומר, תראה, עכשיו אתה אומר, אני יצרתי אותה, בסדר? עכשיו, כשאתה אומר, אני, למי אתה מתכוון? אתה מתכוון לזה, או אתה מתכוון לזה? אז תקשיב, תראה, שנייה. אם אתה מתכוון, אם אתה אומר, אני יצרתי אותה, אתה מתכוון לזה, אז גם הוא יצר אותה, וגם היא יצר אותך, יש אין סוף אלוהים. נכון? כן. ואז זה גם השאלה, איך הם מחליטים? האם היא מחליטה לך, אתה מחליט לה? עכשיו. אבל אם אתה אומר, אני, אתה מתכוון לזה. אני יצרתי אותה. אני יצרתי אותו. רגע, שנייה, אז כמה אלוהים? יש אחד. אבל בסוף, אתה צריך להיות בחוויה. שכשתגיד, אני יצרתי אותה. כאילו שזה לא יהיה, אני שם. לא, זה אני, כאילו, זה לא איזה שהוא אני שם. יצרתי את עצמי, הוא היה אותך. לא, אתה יצרת את שנינו. אני יצרתי אותי, הוא היה אותך. למה? לא, אולי תגיד אחרת, אולי תגיד אני יצרתי אותך ועשיתי אותו, שיחלו. זה לא נורא. אוקיי, אוקיי. אני לא מבין. שאלה. מה? ההגדרות, אם אנחנו רוצים ליצור שפה, כדי שאני לא מרגיש שאני מסתובב את זה בזנח שלי, צריך להיות איזושהי שפה שהיא ברורה. נכון. ואני לא מרגישה שיש כאן שפה שהיא ברורה. עכשיו, מה את עושה? כן, תראה לי מקום. רגע, תעצור. עכשיו, מה את עושה? את עושה דבר דומה למה שתיקנת אותו. כי אתה אמרת לו, אל תדבר, אל תגיד, אנחנו לא מרגישים. נכון? את כרגע פעם ראשונה שאת שומעת את השיחה, אז את לא מבינה את המושגים. עובדה שהם מבינים אותי, נכון? זה עניין של הבנה. זה עוד פעם, זה עוד מושג, זה סוג של קונספט מסוים. אם פעם ראשונה את נכנסת לשיחה הזאת, למזלך את בכלל מכירה את המושג אלוהים. יש אחד שגיד, איזה, מה איזה אלוהים? אין בכלל אלוהים, אז הולכים להתווכח איתי, יש אלוהים, אין אלוהים. יש מה זה אלוהים, מה זה אני, מה זה תודעה. זה מלא פרספקטיבות שזה מתחבר לך בסוף לבוא לך. הייתם משתמשים במילה אחת שקוראים לה אני. נכון. ולא פעם, אני לא יודעת למה אתם מתכוונים במילה אני. נכון, כי כל פעם מתכוונים למשהו אחר. זאת אומרת, ההגדרות לא ברורות. לא, הן לא ברורות לך כרגע. זה סוג של השפה. לא, הן לא ברורות לך כרגע. אני אסביר לך, בוא נדבר על מה זה. אני בקומוניקציה בין. אפילו אני שאני אומר, אני לא יודע למה אני מתכוון. תלוי למי את מתכוון, עכשיו תסתכלי. תראי. אתה אומר שהיא לא ברורה. אפילו אני לא יודע למה אני מתכוון. כי יש כמה. תסתכלי, בוא נסביר. נגיד המילה אני. יש כמה אני. יש אני, אליעד, שעכשיו יושב פה בכיסא, מדבר איתך. יש אני. יש אני, שזה אליעד, שלפני שעה הגיע לכאן. זה כבר אני אחר, זה לא אותו אחד. יש את האני של עכשיו, ויש את האני של אני. כאילו אני שחושב, שמתכנן,
עכשיו, זה גם אני, זה אני יותר גדול. ויש אני, שזה הגוף. אני, הנה, זה אני. ויש אני, זה לא אני. אני זה מי שחושב. אם עכשיו אני מדבר שאני בסין, אז אני בסין. ויש אני שחושב שהוא אלוהים. עד שאתה מגיע לראשון בשרשרת המזון בראשון בהיררכיה שזה האני הראשון של כל הזה שזה האחד ששם באחד אין אני בראשון אין דבר כזה אני למה אין דבר כזה אני? לא, למה אין דבר כזה אני? כי אין דבר שהוא לא אני כשאתה מגיע לראשון אין יותר אני כן, זה אני אלוהים בראשון אין אני יותר, נגמר, כי אין משהו שהוא לא אני. כי יש לנו פיצולים, הפיצולים, הפיצולים. בראשון, איך אנחנו מגדירים אותו? אז תלוי, תלוי פעם, מהצד שלנו אנחנו פה קוראים לזה נגיד האני הראשון. מצד אחר את יכולה לקרוא לזה כלום, את יכולה לקרוא לזה ההוויה של המציאות, את יכולה לקרוא לזה אחדות, את יכולה לקרוא לזה אלוהים אמיתי, את יכולה לקרוא לזה אלוהים, את יכולה לקרוא לזה... אפשר לקרוא לזה תלוי בהקשר של השיחה. עכשיו רגע, אבל מהצד של האני הראשון, אתה לא יכול לדעת שום דבר, רגע, אתה לא יכול, המחויב. אתה יכול להגיד בחייב, נגיד, גם אין דבר כזה מחויב. זה הכל לראות. כן, משהו אחר, אז הוא לא יכול מחויב. מהצד של האני הראשון, אם אני אומר לך, אתה יודע מי אתה? אתה הראשון, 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 אתה אלוהים הראשון, הראשון. ומהצד הזה, לא שייך להגיד שאת יודעת מה הוא עושה. למה? כי מהצד שאתה ראשון, הראשון, הראשון, אין בכלל הוא. נכון. יש רק ישות אחת, אין הוא ואתה. למה? הוא חולם משהו, אתה אומר. מי זה שחולם? חולם זה כבר שניים. יש לך אומר חולם מאיזה מקום של אני אתה מדבר. חולם זה כבר שניים. מהצד שלנו אנחנו אומרים, יש עדו שחולם אותנו. אין אני ואין אתה. מהצד של אני הראשון יש, לא, מהצד של אני הראשון יש ישות אחת שאין עוד מלבדה. מי זאת? אז זה לא שייך להגיד אני. מה זאת אומרת אני? נכון, רגע, תעצור. אז זה לא שייך להשתמש במושג אני? זה רק בדימוי, מה אתה רוצה להגיד? לא אני. במה עכשיו נחליף לא אני? בסדר? אז אתה לא אני הראשון. זה גם אני וגם לא אני ביחד. אני משתמשת במילה של... למה אני אומרת המילה אני? למה אתה מתעשת להשתמש במילה אני? אבל רגע, תעצור. כי אני זה הפרדה. יש אני. לא, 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 אני לא מדבר. למה אני משתמש במילה אני? בדיוק חשבתי, אז בוא נגיד לא אני. אתה יודע מי אתה? אתה הלא אני הראשון. לא יודע אני. בשביל לעורר אצלך את החוויה של ההזדהות. אם אני אגיד לך, את אלוהים. לא יודעת מה זה. את, האני הראשון שלך זה אלוהים. זה אני, אני? מה, ממש אני? כן, את. מה אני אגיד לך? כאילו זה לא מישהו אחר. לא יודע איפשהו שם. זה אני, אני. אני עושה את זה בשביל... מה זה אני? אני זה החוויה הכי, הכי דביקה. נכון? החוויה שהכי ממשית לך. זה אני. לכן כשאני מדבר על אלוהים, אני אומר לך, את יודעת מי זה אלוהים? אלוהים זה האני הראשון שלך. מבינה? כדי שבחוויה שלך, שתחווי את ה... עכשיו נחזור למה שהוא שאל. למה אני לא אמיתי על זה? זה אמיתי? כי כל מה שאמר, אני...